אני מתחילה. אז ככה, אני נכנסת לתוך אתר סקרץ', דבר ראשון. כאן אני כבר רשומה ואני רוצה ליצור לי היום את המשחק שבעצם יוצר לי מהדמות כפיל. כמה כפילים יש לי כאן? שלוש. כפילים? אני לא רואה במסך. כמה כפילים? בואו נראה. אז דבר ראשון, אני רוצה את החתול שלי? אז אני בוחרת לי איזה שהוא רקע. אוקיי, אני אקח את המדבר. אני מוחקת לי את החתול ואני אקח לי דמות בהפתעה. אוקיי, אוי איזה מתוק. איזה מתוק. אני לוקחת לי את הדמות הזו, לא, 30 קטן מדי, 55. מצוין. מה אני מבקשת מהדמות הזו שלי כשאני לוחצת על... הדגל הירוק, מה אני רוצה שהכלבלב שלי יעשה לעולמים? אני רוצה שהוא יסתובב, יזוז? 10 צעדים, נכון, יחכה כמה? אפילו שנייה זה יותר מדי, אני אבקש ממנו 0.3, מספיק, וקפוץ אל... קפוץ אל מיקום אקראי בנגיעה במסגרת. מעולה. זאת אומרת, מה הכלב שלי עושה? מה הכלב שלי עושה כל הזמן? מסתובב על המסך. נכון? כל הזמן הוא מסתובב על המסך. כאשר לוחצים על הדגל הירוק, התחלת פעולה, יש לי כאן רוטינה שהוא עושה לעולמים. מה הוא עושה לעולמים? זז, מחכה קצת וקופץ אל... מיקום אקראי, אם חס וחלילה הוא נוגע במסגרת, מה הוא עושה? משנה כיוון. עכשיו אני רוצה להוסיף דמות נוספת, שהדמות הנוספת הזו שלי... רגע, הכל. לא. הדמות הנוספת שלי, מה שאני רוצה שהיא תעשה, אני אבחר לי דמות נוספת. אני אקח את הבלון. אתם רואים את הבלון? אוקיי. כדור. כן, כדור, בול. כשאני לוחצת על הדגל הירוק, מה אני רוצה שהוא יעשה? אני רוצה שהוא יעשה חזור עד ש. איפה יש לי חזור? עד ש. רגע. אתם רואים שזו לולאה שאנחנו לא השתמשנו בה עדיין. חזור עד ש. עד שמה יקרה? עד ש יופעל איזשהו חיישן של מקש רווח נלחץ. מה יקרה כשמקש רווח שלי ילחץ? אני אצור. אתם רואים את הלבנה החדשה? אני אצור כפיל של עצמי. וכמה זמן אני אחכה? אני אחכה 0.2 שניות. שימו לב. אני כאן יצרתי כפיל של עצמי. עכשיו, אני רוצה שכאשר מופעל כפיל, מה יקרה? קפוץ אל? נהדר. אז מה עשיתי כאן בעצם? כשאני לוחצת על הדגל הירוק, מה הכלב שלי עושה? זז, עובר ממקום למקום, בנגיעה במסגרת, משנה כיוון. זה דבר אחד. דבר שני, יש לי דמות נוספת, שהיא הכדור. כשאני לוחצת על הדגל הירוק, יש לי רוטינה שעובדת שוב ושוב ושוב. מה היא עושה? יוצרת כפיל. אם הייתי לוקחת את החרגול מקודם, אז החרגול שלי כאן היה הופך לחרגולים רבים. לא, הם גם... נכון, כאן אני יכולה להוסיף גם
אני יכולה להוסיף גם שני תלבושת? אני יכולה להוסיף שני תלבושת? כן? תלבושת הבאה? מה יקרה לנו? קדימה, עכשיו אתם.